שלום, שלום, פאלי, מה את עושה פה? שלום, באתי כי יש לנו בית ספר, אנחנו תמיד ביחד, ברור. אוקיי. כן, שמתי את החולצה בבית ספר, מושלם. אומייגאד, זה צרפת. תודה. כי אני חייבת להתארגן. לא הגעתי, אז כאילו. אין פה, לא. אין פה כלום. נראה לי צריכה לשים פלאסטיק, כן. כי מה זה? צריכה לעשות כבל, כמוני. אופסי, כן, בטעות יצאתי. אוקיי, אני נכנסת עכשיו. זה קצת, בקיצור, לא נותן כלום. בסדר, כן. כן. אומייגאד. החדש מושלם, כן. מה החדש מושלם? כן, ברור, אני מפלגנת אותו. אוי, כל טוב. כן. אני יכולה לקשר את הקאבר. בוא נשים. אוקיי, ושמתי לי גם את האיפור שלי, כי כן. אני עכשיו קצת שמה את זה. כן. כן, עוד שעה, עוד 30 דקות נראה לי האוטובוס יבוא, אז מה אנחנו חייבים לאחד יותר מהר. אני יודעת, כי אנחנו הולכות ברגע במקום האוטובוס. כן, אני יודעת כי אנחנו עושים את האוטובוס, אבל כאילו עדיין. כן. אל תדאגי, עוד 30 דקות אני יכולה ללכת. כאילו, נראה לי עוד 10 דקות, אז ייגמר לי הזמן. כי הוא עוד שטפון שיצא. דינג דונג, בודה, דינג דונג. כן, הצלתם. בטעות אין לי הרבה אחוז, כי הוא חשוב שהירות. יש לי 15, אבל זה בסדר. אוקיי, מושלם, אסיף שלכת, כן, דינג טק בובה. אני חייבת לסתת את הכל שזה מצלצל, כי זה מאוד כואב. אוקיי, זה יסיים רעש. אני יכולה לקחת את הבוקס, את הטלפון, כי יש לי שתי טלפון בשביל לעשות סרטון של טוקה פוקה, כן. נכון, צריך לראות את זה. נשים את זה. אוקיי, מושלם. אני יכול להביא את הכרטיס אשראי שלי, כי כן, אני צריכה כרטיס אשראי. אוקיי, גם אני הבאתי את הכרטיס אשראי שהוא איפשהו בתיק. נכון, וגם צריכה את הבקבוק מים ואוכל. נכון, אבל אני יכולה בקפיטריה. אוקיי, גם אני. שכחתי את זה. רגע, מי מתקשר אליי? כן, אמא, אתם יכולים לשאול בבית ספר? כן, אמא, ברור. אוקיי, ביי. אוקיי, אמא שאמרה אם אתם יכולים לשאול בבית ספר, אמרתי לה כן, כי עכשיו נכון? כי עכשיו הולכים. אוקיי, בוא נלך. אני רק כל אחד להעיר את אמא שלי, כי... נכון, אני צריכה להתקלח. שנייה עולה. אני גם. תצאי מפה. אני צריכה להתקלח. נו, באמת. את שמעת אותי נכון. אני הכל לך שימו חולצה אחרת. לא ראיתם שאני שמה את זה פשוט. לא יפה. כאילו. אז שים משהו אחר. גם זה חמוד. טוב, די, אני אוהבת את זה בכל. אוקיי. עכשיו בוא לא נשים משהו חמוד. כן, זה מושלם. אני שמה אותם חמודים. זהו, אני חייבת. בוא נלך. בוא נשים מגבת. בוא נלך אליה. בוא נלך פה. מגבת באיזה צבע, אולי את זה. כן. מושלם. עכשיו הולכים חזרה, לבית. אוקיי, זה עוד ספק שלישי נראה לי, אני לא יודעת שויה. אוקיי, אני מוכנה להתקלח. אני ככה לא לבוא, אוקיי. שווי, I'm sorry. Yeah.
למה את שרת בזמן שאת מתקלחת? אני לא יודעת, אני אוהבת לשיר. אוקיי, עכשיו סיימתי. את יכולה להביא לי את הבגדים שלי? כן. אנחנו בדרך במסרון. עכשיו אני אביא את הבגדים של הצפר. אוקיי. אני יכולה להביא גם עוד דגל שאולי תאהב את זה. הוא באמת חמודי. רגע, איפה? או לא, תגידי שעכשיו באתי לך חולצה. נראה לי יכולה להביא אחד חדש. יש לי תמיד ספיר וחולצה מה תמיד ספיר. יחסית, יש לי עוד אחד. ספיר, כיף. ונביא לה, כן, ונשים לה את זה בתוך התוק. מושלם, וכי גם את הבור שלך. אוקיי, תודה. וואי, אני חייבת נאמן לנקות את הבית הזה. כאילו, זה לא הבית שלי. אבל כאילו, כמה לכלוכים. אוקיי, אוקיי, אני מוכנה גם לבטח. עוד זה. אוקיי, תודה. אוקיי, אנחנו מאחות. אני חושבת את זה. באמת ניסה. אוקיי. חומץ מאחר. אנחנו מאחות. אוקיי, בוא נלך. אומייגאד, אני אוהב להיות פה. אומייגאד, פליז בוא לא נלך. אבל אנחנו חייבות. אוקיי. טוב, ביי, מקום כיפי. אוקיי, ביי. רגע. רגע, אני חייבת לקרוא את זה. את חייבת ללכת לבית ספר. אוקיי, בואי. אפשר כסף? לא. את הולכת. אני חייבת לזרוק את זה. אני יכולה לזרוק את זה הפח. תביא לי. לא לעשות את זה. לזרוק את זה פה. יכול לא יודעת איפה עכשיו יש פח. את המים. שלם. בואי תקחי את המפתחות. כן. מושלם. שים את זה פה. שים את זה פה גם. נו. טוב, אני מחזיקה את הטלפון שלי כוח. חייבת להושיע לך. אוקיי, אז אני שם את זה פה. מי עכשיו מתקשר אליי? בסטי. אומייגאד. לא. שנייה, אני אשיק, אוקיי? אוקיי. יש תנועה עליי בסטי. למה? כי היא משגעת אותי. אוקיי. כן, אני חזרתי בסטי. שלום בסטי. שלום. אומייגאד,